פסגת הברנס באזור האלפים של אוסטריה. עלינו ברגבל הבוקר, בשמונה בבוקר. זה פחות או יותר הנוף הנשקף מלמעלה. הצד השני של הברנס משקיף לאזור מפגש הגבולות אוסטריה, שווייץ, ליכטנשטיין.
ובעבורת על אגם בודן מהצד הגרמני לצד השוויצרי עם האוטובוס והאוטובוס שד איתנו במעבורת למטה מעלה מזג האוויר שמשי מנאה ורוח מקפיאה
על הראש, על הכתפיים, על הצלעות. עוד פעם אחת, ידיים למעלה. על הברכיים. על הברכיים. שלנו יום נפלא, ובוקר טוב לכולם. גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. Thank you.
איזה מפל זה? איזה מפל זה? איזה מפל זה? איזה מפל זה? לא יודע. נו. אה, יהודית אמרה, זה מפל קרימה. קרי, וקוף. המטריה גם מצטלמת יפה. סליחה. יורד גשם במפל קרימל.
לא נורא, לא נורא.
רק למעלה. Oh.
יש! And this is original. מאז 400 שנה. כוח המים, אתם רואים? למעלה למטה, כמו שהוא אומר. כל כוח של שלטון, פעם למעלה, פעם למטה. Beautiful, yes, yes, yes. Mechanical theater is only 260.